שלום, אני מאירה פלדשטיין, מאבחנת, יועצת ומטפלת אנרגטית. לפני הכל הערה. אם את לבד, וזה בסדר בשבילך, ויש לך עבודה מספקת, חברים, חברות, תחביבים, ואת ממש יודעת שלא מתאים לך להתחייב עכשיו, זה לגמרי בסדר. אל תתני לכל מי שמסביבך, להורים, לחברים, לכל מי שיש לו פה להסביר לך מה טוב לך בחיים. תשאירי לעצמך את ההחלטות שלך. אבל אם זה לא המצב, אם בתוכך יש איזשהו ריק חלל, שהיית רוצה למלא אותו באהבה, בחום, ביציבות, ונמאס לך מכל הדייטים האלה, שבינתיים שום דבר לא הביא לאיזשהו מקום, ואת היית רוצה להיות כמו החברות שלך, שאת רואה אותן, בפירוש לא מוצלחות ממך, לפעמים אפילו הרבה פחות. והן כבר נמצאות בתוך זוגיות, והתחלה של ילדים וילדים, יש בהם משהו שקט יותר, או לפחות כך נראה לך. אם זה המצב, כדאי אולי שתבררי לעצמך מה קורה. תעשי לעצמך קצת סדר במחשבות שלך. איך זה שיש נשים ששוב ושוב נכנסים לתוך החיים שלהם גברים מסוג מסוים. למשל אותם הגברים שמתלהבים מאוד מאוד וכבר קובעים את כל העתיד שלהם המשותף ופתאום נעלמים. או גברים שאחר כך מסתבר, אפילו בהתחלה, שהם דפוסים, ואז הקשר ממילא צפוי לכישלון. או גברים שהם שתלטנים מאוד, או גברים שאין להם שום צורך, רצון למחויבות, והם אפילו מוצהירים את זה מראש. האם זה מקרה? כדי שתבדקי עם עצמך במסע הזה שאת עוברת, מהן האמונות שלך? מהן החסימות שלך לגבי הנושא של אהבה, קשר, תלות, שליטה, חופש, מחויבות? מה קורה לך שם? בפגישות איתי, תלמדי להכיר את המציאות בדרך שאולי לא ראית אותה קודם. תוכלי להגדיר לעצמך מי הוא בדיוק הגבר המתאים לך. ובין השאר תקבלי כלים של דמיון מודרך כדי שתוכלי למגנט לתוך חייך את מי שאת באמת זקוקה לו. אם זה מדבר אלייך, אשמח להיפגש איתך ולהמשיך לדבר.